מי נגע בתפוח אדמה שלי? הטייגר. וואי, באמת? הוא נגע בתפוח אדמה שלי? כן. זה לא טוב. מה דילן אוכל, אתה יודע? דילן אוכל בננה? כן. דילן, זה טעים לך? כנראה שכן, כי מתעלם ממני. He's going crazy for it. מה אתה רוצה? נוגע בתפוח אדמה שלך. הנמר נוגע בתפוח אדמה שלי? כן. מה הוא רוצה לעשות איתו? הוא אוכל את התפוח אדמה שלי? כן. למה? אבל נמר לא אוכל תפוח אדמה. מה אוכל נמר? דשא. מה הוא אוכל? דשא. דשא? כן. לא, נמר לא אוכל דשא. סוס אוכל דשא. נמר אוכל בשר. אולי. טוב. חזרה לדילן. Who's supposed to be the real star here, eating a banana. הוא נגע בתפוח אדמה שלך. הוא יאכל אותך. הוא נוגע בתפוח אדמה שלך. הוא נוגע בתפוח אדמה שלך. Every sentence, five words. תפוח אדמה שלך, אבא. אני רוצה לאכול תפוח אדמה שלך, אבא. שבע. נפסיק לספור כי זה כבר לא צריך. בסדר. תגיד להתראות למצלמה. תגיד להתראות למצלמה באנגלית. תגיד להתראות למצלמה. תגיד להתראות למצלמה באנגלית. תגיד לה להתראות. מה? מה שלך? המצלמה שלך? מה פתאום? זה שלי המצלמה. לא, זה שלי. תגיד להתראות. שלי בגן. שלך בגן? כן. אני לא יודע מה זה אומר. שלי בגן. טוב, אני לא יודע מה זה אומר. תגיד להתראות. שלי. תגידי שלום. שלום. תגיד להתראות. או, הוא סיים? כך. תחזיק ביד. יופי.